בשנה עבור הביתה אחרי זה, אחרי זה אני בא אחרי הופעה, אני רואה סטורי רק מכה אפורה. חבר'ה, להיות מקורים, כאילו, קצת מהשיר הקודם, כאילו, עם מי שצילם, לא רק מכה אפורה. בסדר? אם אתה מצלם נגיד את זה, אז שיהיה גם וגם. סגור. אז חבר'ה, בואנה, תודה לקהל שיר, כאילו, איזה מקום כיף, ביי. איזה כיף, גאוני. גם כיף מטורף, כי אתה שם ווייז בתוך 25 דקות אתה פה, ועכשיו בלילה בכלל, כאילו. היא אמרה לי תראה, החיים די קרובים, נסגור לנו חדר כמו תל אביב, ונחיה כמו גדולים, ונחיה דקה, אם זה עבודה זמנית לא מצית וגם לחתום למשכה, אולי גם תמצא איזה נושא נכתיבה, לא משהו עמוק, משהו מתוק, סיפור אהבה עם המון מטאפורות, עם המון דימויים, שיקור או שאתה בחיים, שאתה בחיים, שאתה בחיים, יש לי רופא שעובר מהר, שאני רוצה לא נזכר איך אני עמדתי שם, איך אני עמדתי ככה, את יפה זה מה שאת צריכה, שאני רוצה וככה זה יהיה. זה קרה הסתיו של השנה שעברה, זוכר בהתחלה, הוא יורד פה מכה אפורה, אני זוכר שירה, אני זוכר איך הכל יתפורר, אולי את זוכרת מה את אומרת, מה את אומרת עכשיו, אולי גם נמצא איזה נושא נכתיבה, או משהו חשוב, משהו עצוב, סיפור אהבה בלי מטאפורות, בלי דימויים, אני בואי שיקור שאני בחיים, שאני בחיים, שאני בחיים, יש כאב יפה שעבר מהר, שאני רוצה לא להיזכר איך אני עמדתי שם, איך אני עמדתי שאני רוצה, וככה זה יהיה.